יש נשים יפות. אני עשיתי היום ציפורניים, תחליף לו. אני לא יכולה לגעת במים, תעשה כלים. אני עשיתי פרמננט. עשיתי גרבן, לכי הביתה, בשביל מה אני צריך אותך, לכי שמה. מה זה אישה? אישה זה אחת שבאה בבית, עובדת, משקיעה, כמו שהגמרא אומרת, מאירה את עיניו של הבעל, מכינה לאוכל, מנקה, מסדרת, האישה נותנת מכיוון, לא שחס ושלום אני בא לומר שבעל לא צריך לעזוב בבית. הלו, שים יד. אבל שהאישה תהפך לרודן, בעלה יעבוד וגם היא באה יושבת בבית. קח אותו, תחליף לו, תעשה כלים, תראה מה עם הכביסה, והיא יושבת שם. אני באמצע סדרה עכשיו. איזה סדרה? סדרה של גיהנם? אני רואה טלנובלה, איזה נבלה עכשיו באמצע היום. חורבן העולם, לזה קוראים חיים? זה ראי חיים עם האישה אשר אהבת, זה גיהנום. זה בר מינן, זה מי שאשתו, השם יצילנו. זה חורבן העולם, רבותיי, לא, לא הכל מתחיל ונגמר ביופי. יופי הפנימי, המידות, הדרך ארץ, וואו, זה שלמות, אישה שיש לה יופי פנימי ומידות, זה גן עדן. אז גם אם היא תהיה, אפילו לא תהיה הכי יפה בעולם, זה משלים אותה. אבל אישה שהיא יפה והיא רעה, עליה נאמר, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרה טעם. אתם יודעים מה זה נזם זהב? אתה לוקח נזם זהב יפה יפה, ושם את זה לחזיר באף. איזה חזיר יפה. החזיר לא יהיה יפה, גם אם תשים עליו קרמיקה. חזיר הוא מסריח. לא יעזור לך כלום. אישה יפה ושרה טעם, שתהיה הכי יפה בעולם, אם היא שרה טעם, אין לה מידות, אין לה דרך ארץ. הפוך, היופי שלה נהיה כמו סטני כזה. איזה רעה הזאת, תרצה את הבוק שחד. ואיזה איך היא נראית. איזה התנהגות יש לה. זעזע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי. שקר החבל והבל היופי, שירת השם היא תתעלל. בן אדם, אל תלך שולל אחרי השטויות הללו. קח את עצמנו לידיים, רבותיי. אפשר לעשות את זה, זה קשה. בדור התחלה זה קשה. אבל אחרי שמתרגלים, רבותיי, זה הופך לדרך חיים. אין יותר כיף מזה. אין יותר שלמות מזה. אין יותר שלמות מזה. אתה שמח במה שיש לך. אתה לא פוזל לצדדים. אתה כל הזמן שמח ומאושר במה שיש לך. כי אתה לא ראית משהו אחר. כל עוד לא ראית משהו אחר, אתה הכי מאושר.